זה קרה כאן בנהריה סמוך לשעה 10 בבוקר. עימות קולני בין שוטר ומתנדב לבין מנהל עבודות תשתית התפתח לתגרה. שכנים הזיקו למקום את השוטרים בשל רעש מעבודות בנייה שמתקיימות בחג שלא כחוק. פתאום השכן התקשר אליי. בסדר, למה יש משטרה? אז ירדתי למטה, ראיתי כל הבלגן. אתה שמעת אבל את הרעשים שעובדים פה? בטח. שומעים, הם גוררים ברזלים. איך אני לא אשמע? הוויכוח בין מנהל העבודות לבין השוטר והמתנדב הסתיים בדריסתם של השניים. הדורס נמלט מהמקום ובמשטרה הוכרזה כוננות מחשש לאירוע על רקע לאומני. ניידת סיור עם שני שוטרים הגיעה לאתר בנייה מתוך כוונה לבדוק את העובדים במקום, בדיקת שוהים בלתי חוקיים. תוך כדי הבדיקה הגיח רכב, פגע באופן קשה מאוד בשני השוטרים ונמלט מהמקום. זמן קצר לאחר הדריסה נקבע מותו של המתנדב חוסם זרייר, בן 32 מירקה שבגליל, שותפו למשמרת, השוטר אמיר אבו רייש, נפצע פצעים בינוניים. הפצוע נבד מחבלות ראש וגפיים, טופל בשטח כשהוא בהכרה מלאה ופונה מצב יציב לבית חולים. אחד הבחורים המבריקים בכפר אהובים, אין לו שונאים, אין לו אויבים, כולם אוהבים אותו, והוא מתנדב ונותן עזרה לכל מי שבא וכל מי שיכול לעשות, מבקש את זה ממנו. הייתה מכה בשבילי. זאת לא פעם ראשונה. בעבר היה במגע ביוש, הוא גם נדרס. פגיעת ראש הייתה, ועוד פעם, ואז גם פציעת ראש. באבן. הכל על הראש. לזירת האירוע החריג הגיעו קצינים בכירים ובראשם המפכ"ל רב ניצב קובי שבתאי. אנחנו איתכם, מחבקים אתכם, כל מה שאתם צריכים. תודה רבה. כולנו פה לשירותכם. המשטרה פתחה במצות ולחדה לא הרחק משם בצומת שלומי, שני חשודים בדריסה, אחד מהם אישיות מוכרת בתחום הכדורגל, תושב הגליל. האירוע עדיין בחקירה הראשונית שלו, הוא משולב בחקירה גם עם שב"כ וגם כמשטרה. כל האופציות נבדקות, יש לנו עצורים בתיק הזה. כמה עצורים? יש עצורים בתיק הזה, אני מקווה שיהיה התפתחויות, ומהר מאוד נסגור מעגל גם עם כל מי שצריך. אני סומך על משטרת ישראל שתמצא את החקירה ותגיע למסקנות שלה, אני מקווה שיתפסו את כל המעורבים בדבר. אבל כבד הוכרז היום בירקה, חוסם שהתנדב 7 שנים במשטרה, לא היה אמור להיות היום במשמרת, הוא החליף מישהו ברגע האחרון. לאחר מעצר החשודים ובתום חקירה ראשונית, פסלה המשטרה את הכיוון הלאומני. מחר תבקש המשטרה להאריך את מעצר החשודים בבית המשפט.